שלום חברים, היום אנחנו נציג לכם את הביטס האלו, כמובן לא מקוריות, אבל תכף תבינו למה אני כל כך מרוצה מהם. פרטים על הגב, צבעים שמגיעים פה, בפרט באנגלית, עם קיפול הכוסות. אז מה אתם מקבלים בקופסה? את האוזניות שנפתחות בצורה סיבוב אופה, ואת הכוס השנייה כאן פתחנו. זה אוזניות, פה חיבור, יש כניסה אחת לחיבור 3.5 מילימטר. זה מגיע כבל, שני צידיו אותו דבר לחלוטין, אז לא משנה מטה, בעצם תחברו לפה, מה תחברו לכאן, תחברו לטלפון. אז מה הקטע? אין פה את כל הפרטים, אין לזה נרתיק ואת כאלה. גם אם באילת אתם תוכלו למצוא אותם, אפילו את הסוג של הקיפול הרגיל ב-120 שקלים, איכות טובה, והצלחתי להביא אותם רק ב-70 שקלים. אז זה ממש הישג, ככה שאם ב-70 שקלים אתם קונים את זה, אז זה ממש אבל ממש טוב. מה זה 70 שקלים ביחס להשקעה שלנו שעולה הרבה יותר יקר? היו באמת די נעימות. עקרון האוזניות הן באמת איכותיות ועובדות כמו שצריך. המחשב אפילו מעלות את הווליום פי 4 מעוצמה בטלפון. אז אנחנו נקפל אותם, נחזיר לקופסה, וזה מה שצפיתם.